גל אוהבי השוקולד, נמסיס שוקולד, עוגת שוקולד, שחיתות. זה מה שאנחנו הולכים להכין עכשיו. עוגה רכה, עשירה, בלי קמח בכלל, תענוג. תחילת העוגה שלנו זה עם שמנת, שמנת של 32% שומן, אין צורך פה באחוז שומן גבוה. אנחנו ניקח 125 מיליליטר, חצי חבילה. נשים את השמנת על האש עם מעט מלח ונחכה שהיא תרתח. בינתיים על קערת המיקסר אנחנו שמים ביצים שלמות וסוכר. משהו כמו 6-7 דקות של הקצפה במהירות בינונית, עד שיש לנו פה באמת קצף מאוד מאוד אוורירי ותפוח. כאן בקערה יש לי את השוקולד המריר, אנחנו ניקח את השמנת שרתחה וניצוק על השוקולד. בשלב זה ניתן ניעור קטן ונכסה את הקערה. יש לנו פה לא הרבה שמנת, אבל השמנת רותחת, ואם ניתן לזה לעמוד בערך דקה, החום של השמנת ירקח את השוקולד. בואו נתחיל לערבב. ולאט לאט אפשר לראות איך חום השמנת גורם לשוקולד להתרכך ולהתמוסס. אוקיי, השוקולד מומס, הביצים הקציפו, ולשלב האחרון. אנחנו ניקח חמאה, ובאמצעות מטרפה, פשוט כמו נקציף את החמאה פנימה לתוך השוקולד, עד שהיא תיטמע בתוכו. חשוב שהחמאה תהיה רכה מאוד, ואנחנו נעשה את זה בהדרגה. כל פעם ניקח קצת חמאה, ונקציף אותה פנימה, עד שהיא נטמעת בפנים. זהו, החמאה נטמעה פנימה, תראו איזה ברק יפה יש לזה. בואו ניקח את קצף הביצים ותראו כמה שהוא תפוח ואווירי. אנחנו ניקח מעט מהקצף לתוך השוקולד, נערבב אותו פנימה עם המטרפה, ואז נשים את תערובת השוקולד חזרה לתוך קצף הביצים. נעשה את זה בשני שלבים. לא צריך להיבהל שהקצף פה מאבד מעט מהאווריריות שלו, זה דבר טבעי, אבל בכל זאת להשתדל לשמור על כמה שאפשר אווריריות בעיסה. זוהי הבלילה שלנו, אחידה, חלקה ושוקולדית למחביר. שלב הבא ניקח תבנית, אני מניח את התבנית בתוך תבנית נוספת ויוצק פנימה את בלילת העוגה. ניתן ניעור קטן לתבנית כדי לשחרר בועות אוויר גדולות וכך העוגה תעלה לנו בצורה אחידה ויפה. כאמצעי ביטחון נוסף אנחנו ניקח קנקן מים, ונמלא את התבנית במים חמים. המים ישמרו על עדינות של העוגה, יעזרו לבודד את מגע החום אליה, ובעצם נקבל את האפייה יותר אחידה, יותר עדינה, ואת העוגה יותר קרמית. בשלב הזה העוגה תיכנס לתנור, משהו כמו 3/4 שעה, אפילו שעה, חום בינוני נמוך, עד שהעוגה מתייצבת. לא לשכוח שאין פה קמח, אז אפייה איטית, עדינה, עד שאנחנו רואים שהעוגה יציבה. הנה העוגה שלנו המוכנה, אפשר לראות שהיא מעט התכווצה גם בדפנות, וזה בעצם המקום שעליו צריך לבוא הציפוי ולצפות את העוגה בקרם גנש שוקולד. אנחנו ניקח סיר, נשים בתוכו 125 מיליליטר, בעצם החצי חבילה הנותרת מהשמנת מתוקה, אל השמנת נוסיף מעט מלח שיחדד ויעמיק את טעם השוקולד. בקערה כבר שמתי את השוקולד המריר שלנו, כאשר השמנת הגיעה לרתיחה, ניצוק אותה על השוקולד, וכמו שעשינו בפעם הקודמת, וכמו שאנחנו עושים תמיד בגנש, נחסה ונמתין כחצי דקה שהשוקולד יספוג את החום. ואנחנו בעצם מערבבים עד שנראה שכל השוקולד נמס, ומקבלים תערובת שהיא אחידה, חלקה ומבריקה. כאשר גנש השוקולד שלנו מוכן, אנחנו ניצוק אותו על העוגה, נתחיל מהמרכז וניתן לזה להתפשט גם כלפי הדפנות. ננער קצת. ניתן לזה משהו כמו 25 דקות, חצי שעה במקרר, רק שהגנש יתייצב. קשה להתאפק, אבל אז כבר אפשר לאכול. כל חובבי השוקולד והמחורים כמוני, זו המתנה שלי אליכם באהבה.